פעם שאלו אותי, למה כל בעל תשובה, בצלת דרכו יש לו אורות וכוחות ותובנות והשגות, ונפלא. ואחרי שעובר איזה זמן, פתאום יש נפילה של כמעט התרסקות, וצריך המון כוחות כדי להתמודד איתה. אמרתי להם, זה טבעו של עולם. כך היה בעם ישראל, אחרי מתן תורה, 40 יום הם בכי היי, פתאום בום, עגל. אבל לא רק פה, גם בבריאת העולם. האדם הראשון היה בגן עדן, בשיא השיאים, אלוקים מדבר איתו. נמצא במקום הכי עליון, ונופל. גם תינוק במעי אמו. תינוק במעי אמו, כתוב שהוא לומד כל התורה כולה, ובא מלאך ומשכח לו את התורה, ואחר כך הוא במאמץ צריך ללכת, ללמוד דף ועוד דף יומי, ועוד מסכת, ועוד סיום, ועוד ועוד, והתייגע ולישון ולא לישון בלילה, להתאמץ ועמל עד שהוא זוכה לתורה, אז בשביל מה השכיחו לו? השכיחו לו כדי שזה יהיה שלו. זה כמו תינוק שמלמדים אותו ללכת, יש שלב שמרימים אותו לידיים, אבל כשהוא מתבגר, מספיק, הוא אומר לחביבי, עכשיו תלך לבד, יתפוס לך יד אחת, עוד יד אחת, תן לך את האיזון, תלך כמה צעדים, כשנראה שאתה כבר יודע טוב ללכת, נעזוב יד אחת, נעזוב עוד יד, ומה יקרה? הוא ייפול, והוא יצעק, איפה אבא, איפה אמא, למה עזבתם אותי, אתם שונאים אותי. לא אחי, לא שונאים אותך, אחי אוהבים אותך. רוצים שתלך לבד. רוצים שהתורה שתלמד, היא תהיה בעמל, אז היא תהיה שלך. אם קיבלת, לא תהיה שלך. רוצה אדם בקו שלו, מתשעה קבין של חברו. רוצה אדם את הגן עדן, לא ששמו אותו, אלא שהוא התאמץ והגיע לגן עדן. שהוא התאמץ והתורה שלו. שהוא התאמץ וזכה למתן תורה. לוחות שניים שהם חביבים יותר מהלוחות הראשונים. כי לא קיבלנו אותם במתנה, כי התייגענו וצמנו והתפללנו וזכינו. וזכינו. אז הנפילה, הנפילות האלה, הם כאב גדול, אבל באמת הם חלק מהבניין האמיתי שלנו, של עם ישראל, של כל אחד. יהיה רצון שנזכה באמת להיבנות, בלי ליפול למקומות יותר מדי נמוכים. בלי ליפול בכלל אם אפשר. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.